אחרי שחילקנו ציונים לשרים, 90, לא אנחנו, אחרי שהמערכת מוכיחה שהיא לא עובדת כמו שצריך, אחרי עוד בלגנים, כרגיל, פיצ'י דובינר מוביל מאבק חינוך חינם איתנו, לספר לנו סיפור, ערב טוב, פיצ'י, מה שלומך? ערב טוב, שלומי באופן אישי כמו תמיד בסדר, מבחינת מה שאני מרגיש כלפי כל הסביבה בנושא של החינוך, ממש ממש רע. אוקיי, אז אני קודם כל מחמיא לך על הדשא מאחוריך, ואומר לך שיש לנו 3.5 דקות. אז ספר לנו קודם כל מה גילית. יש דוח של מבקר עיריית נתניה, הוא מוכיח מה שאנחנו אומרים כל הזמן, שמנהלי בתי ספר במשרד החינוך עושים מה בראש שלהם, מה בראש שלהם, ועוד פעם מה בראש שלהם. כתוב פה דברים שבאמת, לכאורה, אבל זה כתוב על ידי המבקר, כתוב למשל, שלוקחים כסף בלי אישור של משרד החינוך. כתוב למשל, שיש צ'קים חתומים בלנקו אצל מנהלי בתי ספר. אתה שומע טוב מה אני אומר? למה צ'קים לא? צ'קים חתומים בלנקו אצל מנהלי בתי ספר מכספי הורים. לא נגמר בזה. אני הפעם לא הבנתי מה הכוונה של חותמת גומי. באמת, אתה יודע, לא נודע לזה בארץ. עכשיו אני מבין, יש בית ספר, שיושב ראש ועד ההורים, עשה חותמת עם החתימה שלו, משאיר את זה למנהל, והמנהל מוציא צ'קים וחותם עם זה. פשוט לא להאמין. ונשאלת השאלה, איפה משרד החינוך? אני, אתה יודע, אני רק רוצה לספר לך, הסתכלתי על הכספים, מדובר במאות אלפי שקלים, ויש מקומות שמדובר כמעט ב2 מיליון שקלים. נכון, נכון. זה לא, לא כסף כיס. זה כסף כיס, קודם כל גם כסף כיס, מה שלנו שלנו, ומה שלהם שלהם. לא יכול להיות מצב שהמדינה נותנת לזה יד, ואני אגיד לך יותר מזה, הגעתי לוועדת החינוך של הכנסת בזמנו, עם 10 בתי ספר, רשימות שסוכם עם יושב ראש הוועדה דאז, חבר הכנסת רם שפע, לא עשה כלום, לא עשה כלום, טוב, כולו דיבורים. כן, בסדר, אבל הוא רץ בעבודה. אז חכה שנייה, אני רוצה לתת לך להתעצבן על התגובה, כי קיבלנו תגובה מאוד טובה, אני אקריב איתך משפט אחרון, תעלו בבקשה את התגובה. כמובן, משכן לילה פנתה לעיריית נתניה, שימו לב, לא רצו לשלוח מרואיין בעניין, ולא תגובה כתובה. ממשרד החינוך נמסר לנו שמדובר במקרה פנימי של עירייה. הם ילמדו את העניין ותגובה מהם תגיע בהמשך, אנחנו נחכה לתגובה. פיצ'י, מה אתה אומר על התגובות הנהדרות האלה? אני טוען שהגיע הזמן לפטר את כל מי שמתעסק בנושא של כספי הורים במשרד החינוך. לא ייתכן, ועוד פעם, לא ייתכן שעושים מה בראש שלהם. הכי כואב לי שזה לא המקרה אחד, אנחנו מטרים כל הזמן. דרך אגב, יש אותו דבר בחולון, כבר 3 שנים, יש דוח, יש לי את הדוח בידיים, ולא מוכנים להחזיר להורים את הכסף. פשוט אין ערכים, אין שום דבר, הכל כסף. דרך אגב, כבר לא קשור, שמעתי אותך קודם, כבר לא קשור לא לערבים, לא ליהודים. הקטע מדובר על ירוקים. כסף, כסף, כסף ועוד כסף. גועל נפש, והמדינה הולכת באמת, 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 לתאום שלא דרך ניצא ממנו. כי הפערים החברתיים האלה יחשרו עלינו כמוברנג. אוקיי, אז אני רק אגיד, כי אתה אמרת את זה, אבל אני לא בטוח שהצופים שלנו הבינו, אחרי כל החותמות גומי והפנקסי צ'קים והכל, נשארו כמעט לכל הבתי ספר בנתניה יתרות שמתחילות בסכום הכי נמוך, שזה מינוס 1,197 שקלים, ומגיעות עד ל-358,000 שקלים. ונשאלת השאלה, איפה נציגות ההורים גם? איפה נציגות ההורים שבאים אליי בטענות שאני נלחם, כי אני חושב שלא צריך לשלם, והם נותנים יד לדבר הזה, אני לא מבין. לא מצליח להבין כבר לאן נגיע עם הסיפור הזה. מקווה מאוד, דרך אגב, לא מתכוון להתייאש, לא פקה פקה, לא נננננה, לא ששה ששה, פיצ'י פיצ'י, כנס בכם עד הסוף. מדינה לא נורמלית. אני מקווה, אני רק רוצה לשאול אותך שאלה אחרונה, תגיד לי רק מספר, מה הציון שלך לשר החינוך? כמו מסג אוויר עכשיו, מתחת לאפס. אוקיי. פיצ'י דובינר. תאיון אחד גדול, בושה בחרפה, חבל שבן אדם שעשה את העבודה שלו כנראה כמו שצריך, כנראה, בצבא, בא לעשות את העבודה שלו, לא מבין במנה כלום, לא מבין כלום, זה כמו שאני אלך להיות רמטכ"ל. אמרנו רק מספר פיצ'י, תודה רבה לך פיצ'י דובינר, מוביל מאבק חינוך חינם, אנחנו עוד נדבר על הדברים האלה בהמשך, שיהיה לך לילה טוב. תודה רבה.